Lito. הכנסנו אותה פנימה ובערך בסביבות השעה 3 הכנסנו אותה לכאן, לחדר הזה שזה חדר הלידה שלנו, שהוא מצויד בעצם כמו חדר לידה מודרני, למעט זה שהוא על מגרש כדורגל. והיא ילדה, לידה רגילה והכל היה בסדר, תינוק חמוד ובריא והאימא הייתה בסך הכל בסדר גמור. וזהו, והחלק, בין החלקים המרגשים זה כשנכנס המלווה וברך אותה וככה, הוא אמר שהוא חושב שצריך לקרוא לילד ישראל והיא מאוד שמחה ואולי יקראו לו ככה לתזכורת לילד הראשון שנולד בבית החולים של חיל הרפואה. כל המשלחת הזאת יצאנו אליה מתוך מחויבות ומתוך שליחות ובאמת מתוך רצון לעזור. אז בעצם העובדה שבאמת עזרנו ליולדת הזאת זה כבר מבחינתי משהו שכבר תרמתי.